גם הפילנטרופים היהודים בארצות הברית מתגייסים למערכה בחמאס, ממענק כספי למשפחות השכולות ועד ציוד הגנה מהשורה הראשונה באלפי דולרים, שפשוט מחולק חינם לחיילים בבסיסי הכינוס. אריאל אמרסקי והצלם אלי סבא תיעדו את מפעל הסיוע והתרומה המרגש הזה. סרט של סיירת גולני, 39 חבלים. הכינו לך. אז זה לסיירת גולני. יש להם 30 טרמי של חולצה ומכנס. 15 מדיום, 19 לאוג'. ניסיתי להשיג בכל מיני מקומות, לא הצלחתי להשיג. המקום היחידי שהצלחתי להשיג זה פה. זה מאוד חשוב לדעת שאנחנו לא זורקים להם. הנה, קחו ציוד. אנחנו רוצים לדעת את המידות שלהם, מה הם צריכים, ולפי זה אנחנו שולחים להם. יש לך הערכה כמה כסף הוצאתם עד עכשיו? אנחנו בשבוע הראשון של המלחמה? מיליונים. פשוט מיליונים, מיליונים, מיליונים. כשרואים לכמה חיילים, פצועים, משפחות שכול ותושבי העוטף הספיקו לסייע בעמותת כלל ישראל, מבינים שמיליונים בחמישה ימים של מלחמה זו לא הגזמה. הכל פה מלא, מלא, מלא ציוד לחיילים. עכשיו יוצא מצאית לצפון. אייפד, וואו, קצת להעביר לך את הזמן. כמה קילו בשר אנחנו עושים פה? 50 קילו. 50 קילו. שי גראוכר מנהל את העמותה שמתוקצבת על ידי יהודים מארצות הברית. את חמל הציוד הוא הקים בבית הוריו שבפתח תקווה. יש פה מגבות שאנחנו מחלקים לחיילים. אם אנחנו הולכים לפה, יש פה גופיות חמות. חם צוואר, זה לחבר'ה בלבנון. בצפון, זה בוקסרים מעולים, זה דרי פיט, זה פליזים בכל המידות. נמצאים אנשים בלוס אנג'לס ובניו יורק ובמיאמי, בבית שלהם, צופים בטלוויזיה, רואים את הסרטונים שאנחנו מוציאים, וזה פותח להם את הלב, והם רוצים לתת עוד ועוד ועוד. בעצם אבל... הם התורמים לכל הדבר? זה הרבה, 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 הרבה תורמים, כן. הם בעצם עומדים מאחורינו ונותנים לנו את הכוחות בשביל שנוכל לעזור לכמה שיותר אנשים. שי, נפתח את זה. הוא יורד לאלת לזמין בבליים 100 אייפדים. חוזר היום. מצוין, מצוין. צריכים להוציא חשבונית לעמותה ונעשה להם העברה. כך זה נראה כאן 24 שעות ביממה. מתנדבים שעונים לבקשות שמגיעות מהשטח. יצרנו קשר עם מפקדים, עם הקצינים. אישרו לנו להיכנס עם מסעית ענקית. מלאה, מלאה, מלאה. נסענו בין גדוד לגדוד, מדברת לך על 40-50 גדודים, עשרות אלפי חיילים. כל אחד לקח מה שהוא רוצה. סופר נייד? בדיוק. מסעית שלמה בסחורה של מיליוני שקלים. יש לכם פה בוקסרים לחיילים, גרביים, יש לכם עוגיות, אלפי סנדוויצ'ים, וכל הפינוקים האלו באהבה לכל החיילים. הלוחמים פה מודים לכם, אוהבים אתכם. העמותה החלה כעמותת סיוע לנפגעי פעולות איבה. גראוכר נשלח תמיד מטעם התורמים להעניק סכום כסף גדול למשפחות של נפגעי טרור. היו שני ידידים מארצות הברית שהם החליטו שהם רוצים שאנחנו נלך בזמן השיבה וניתן להם סכום כסף בשביל לעזור להם בהתחלה. עכשיו אני לא יודע מה יהיה, כי מרגע לרגע הסכומים יכולים להיות אסטרונומיים, אז אנחנו צריכים לשבת ולראות ולתכנן. לבקשת התורמים הם נסו היום להעניק סיוע כספי לאלמנת השוטר השר אליהו ארוש, שנרצח ראשון בקרב בתחנת המשטרה שבסדרות. בתוך ימי האבל, בנותיו של ארוש, זכרו לברכה, חגגו היום יום הולדת. מה את רוצה ליום הולדת? את יודעת מה הבאתי לך פה? זה אייפד חדש בשבילך. זה טלפון גדול. יכולה לשחק את כל המשחקים שיש. זה מחמם את הלב, זה מחמם את הלב שגם יהודי הגולה משתתפים בצד. כולם איתך. אין לו גבורה. גבורה כל כך גדולה שהוא הראשון שיצא והגן על חבריו, הציל את חבריו למשמרת ונפל בקרב ונרצח ראשון. זה רצינו להביא לך. זה מאותם יהודים שנמצאים בגולה וקצת... זה לא הנחמה, אבל זה בשבילך, אנחנו איתך. מביתה של האלמנה האבלה, הם ממהרים לבית החולים בלינסון. שם ממתינים להם חיילים של דובר צהל עם רשימה מסודרת שתסייע ללוחמים שנפצעו בקרבות. את יכולה להביא לי את הרשימה? אני אקח את הטלפון שלך ונוסיף אותך. מצוין, ומה עכשיו ספציפי? יש לי פה אייפד, מישהו ביקש אייפד? כן, ביקשו טלוויזיה ואי אפשר להשיג, אז אייפד זה יהיה מעולה. את החיילים הפצועים קשה התבקשנו שלא לצלם. אי אפשר, אי אפשר, אי אפשר לראות את זה. שלום. מה שלומך? תודה רבה על המסירות שלך ומה שעשית. שבת בבוקר, אחותי מתקשרת לאמא שלי, חיילת בזיקים. היא מתקשרת שזורקים להם דברים על הגדר, שיורים עליהם.
שאין לה מה לעשות כבר ושהיא אוהבת אותנו. באומץ לב, סתיו יוצא יחד עם אחיו הצעיר להציל את אחותו החיילת מהתופת. בדרך הוא מציל עוד חייל פצוע ומשתמש בנשקו. אספתי אותה, לקחתי עוד חייל פצוע מהבסיס והיה לו נשק. אז לקחתי את הנשק שלו, הכנסתי אותם לרכב. הוא היה מסוגל לראות? אני הריתי. הוא לא היה במצב. ומי נהג ברכב? אחי, אחי השני. בהתקלות השנייה אמרתי אני כבר אעצור, אני לא יודעת אם זה יש כוחותינו, זה לא יש כוחותינו, אולי מהמהירות שנכנסנו לבסיס אז ירו עלינו. אז אמרתי הם כבר איתי באוטו, אני אצא להם, הוצאתי דגל ישראל, נופפתי עליהם וירו לי באצבעות. שירו לי באצבעות כבר הבנתי זה לא יש כוחותינו והחזרתי באש. כדור שעבר פה, יש כדור שעבר בחזה. נכנס ליד. הנה, תן פה ל... גם שימי תבורי הגיע לחזק. אלטירה, ישראל, אלטירה. מרחוק, כשהם צופים בתמונות הקשות, יהודי ארצות הברית נותנים חיבוק חם ותמיכה לחיילים, לפצועים ולמשפחות השכול. אלטירה.